טוב לכולם, ברוכים הבאים לרעיון הגדול ימי הקורונה שלי, בנוכחות משי ירמולניק. אנחנו עוד מעט נשאל אותה שאלות ונראה מה היא תענה. אז יאללה, כולם מוכנים? אז יאללה, יצאנו. איך את מסתדרת עם המצב של מגפת הקורונה? שאלה לא פשוטה, ליאון, אבל אני אשתדל לענות עליה במסגרת היכולות שלי. להסתדר עם הדבר הזה זה לא פשוט, אבל ניתן. כמובן שמההתחלה, כמו כולם, אני נבהלתי ונלחצתי, והיסטריה מסביב, אי אפשר להתעלם ממנה, היא משפיעה. אבל לומדים. יש הנחיות ברורות של משרד הבריאות שצריך להיצמד אליהם. יש הסברים מספיק ברורים במדיה, ובסופו של דבר יכול להיות שאנחנו קיבלנו הזדמנות להיות יותר ביחד, משפחה, כולם מסביב, בבית מוגן, וזה מספיק. לפי מצב הזה, זה נותן הרבה ביטחון, ועם זה אנחנו ננצח את קורונה. מה עוזר לך להתמודד עם השגרה העכשווית? השגרה היא השתנתה, היא לא כמו שהיא הייתה פעם. צריך לקבל את זה, להבין שזה זמני, ובסופו של דבר להחזיק בראש כל הזמן את המחשבה שזה ייגמר, שזה מצב לא קבוע, וכיף גדול שיש לנו את בני המשפחה שלנו שהם לידינו, שאנחנו ביחד, אנחנו דואגים אחד לשני, וזה נותן הרבה כוח, וכמובן כל הזמן לשמור על עצמנו, ובסוף יהיה טוב. האם את מקבלת את אמצעי הזהירות של משרד הבריאות ברוח טובה? מההתחלה היה מאוד מאוד קשה לקבל את הכפפות ומסכות ואלכוג'ל וכל המסביב הזה, אבל בסוף כשמגיעים להבנה שזה מגן עלינו, שזה עוזר לנו לא להיות ברשימה של החולים, צריך לעשות את זה, ואם צריך לעשות את זה אז עושים את זה ולא מקטרים יותר מדי, כי בסופו של דבר זה לטובתנו ולא נגדנו. מה גורם לך להיות רגועה במצב של מגפת הקורונה? רגוע במצב הזה זה קשה, אבל ניתן. תמיד יש עליות וירידות של מצב הרוח, כי כל מיני חדשות מסביב הן מלחיצות, אבל בסופו של דבר להחזיק ביד את התקווה שזה זמני, זה מאוד מאוד עוזר, וזה באמת מרגיע, ואנחנו כולנו רוצים להאמין שזה מצב זמני, שזה ייגמר, ואני באמת מאמינה בזה, וזה מחזיק אותי, זה נותן לי תקווה גדולה, ואני מקווה שבעתיד הקרוב אנחנו נחזור לשגרה אפילו יותר משופרת ממה שהייתה לנו, ואנחנו נדע גם להעריך יותר טוב את מה שיש לנו, את הדברים הקטנים שאנחנו לא רואים אותם ביום יום תוך כדי ריצה, ועכשיו זמן של עצירה, אז אנחנו פתאום רואים את הדברים שלא ראינו ומעריכים את היציאות, את הטיולים, את הטבע, את הביחד, את האוכל, את המקומות שאנחנו אוהבים, את המסגרות שאנחנו לפעמים לא תמיד היינו מתחברים אליהם, עכשיו הם מקבלים משמעות אחרת, ובסופו של דבר זה מרגיע את התקווה לעתיד של מחר. המחר שיהיה הכל טוב, וזה מחזיק אותי רגועה, ואני לא נלחצת מהשפעות ושמועות האלה מסביב שהן לא פשוטות. האם השגרה זו עוררה בך שינוי כלשהו? כמובן שהשינוי בשגרה הוא מעורר הרבה מחשבות. הקורונה היא נותנת לנו להבין שלא ניתן יותר לחיות בקצב הזה, וצריך לעשות שינוי. השינוי צריכים לעשות אנחנו.
כולנו ביחד, כי בדרך שהלכנו עד עכשיו כנראה שהבאנו את הטבע למצב כמו שהוא, וצריך לשמור גם על טבע, לתת לו מנוחה ולא להיות אכזרים בשימושים שלנו. ואני חושבת שבסופו של דבר כל האנושיות תבין שצריך לעשות שינוי, ועם שינוי הזה ועם אמונה בזה שאנחנו עושים גם טוב לטבע ולא רק לעצמנו, אנחנו נתקדם וננצח את הקורונה ואת כל הבעיות שיש בחברה. תודה שצפיתם, ונתראה בפעם הבאה. תהיו חזקים. ביי ביי.